מה קורה חברים ואיזה כיף שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אז הפעם סרטון שונה לגמרי. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על הכפתור יירשם כמנוי או באנגלית סאבסקרייב, וללחוץ על הפעמון בשביל לקבל התראה בכל פעם שעולה סרטון חדש. אז ככה נראה המטבח שלי אחרי יום של טיגונים. אני גם מכינה על הדרך פה מקרוני שיהיה לי לאכול, כלים שטופים, כלים מלוכלכים. טיפ מספר 1, קודם כל, תאכלו. יותר כיף לנקות על בטן מלאה, לא מלאה מדי. תאכלו משהו בקטנה, פרוסה, משהו. אני אכלתי מקרוני. אם בא לכם לראות את הסרטון שלי של המקרוני, אני אשאיר לכם קישור למטה בתיבת המידע, וגם נקפוץ לכם פה הקישור לסרטון. טיפ מספר 2, תתחילו בלסדר. כל הכלים היבשים, תחזירו למקום, לארונות, למגירות, איפה שזה צריך להיות. טיפ מספר 3, תתחילו בלשטוף את הכלים. לשטוף הכל, לשפשף כמה שאפשר. כל פינה, מכל צד, שלא יישאר שום לכלוך. טיפ מספר 4, תדאגו להחליף אחד לכמה זמן את כל הסקוטשים, המטליות, הסמרטוטים, בכל מה שאתם משתמשים. תחליפו את זה אחד לכמה זמן, תלוי בשימוש שלכם. זה תופס לכלוך, בקטריות. תדאגו להחליף, ככה הכלים שלכם יהיו יותר נקיים והכל יותר נקי. חשוב לי קודם כל לציין, הסרטון הזה לא ממומן בשום צורה. אני משתמשת בפרי הצהוב, לפעמים הירוק. טיפ ממש חשוב. אני אוהבת להשתמש גם באקונומיקה. פה בסרטון לא השתמשתי באקונומיקה. סבון של סאנו, ג'ל לניקוי כללי. יש לו ריח, מה זה חזק, אבל מה זה טוב. אני כל כך נהנית ממנו. הוא פשוט מנקה כל כך טוב, והוא עושה ריח כל כך טוב בבית. יש כאלה שלא מתחברים לריח, וזה בסדר. אני מה זה אוהבת אותו. אני ממש אוהבת את הסבון הזה. אני מרגישה שאחרי שאני משתמשת בו, הכל מבריק. טיפ מספר 5, תשפשפו טוב גם מאחורי הברז, שם נצטבר הרבה לכלוך, ואת כל הרשתות שנמצאים בכיור, לשפשף אותם מכל הכיוונים, כמה שיותר יותר טוב. אני אשמח שתספרו לי בתגובות מה חשבתם על הסרטון. מוצא חן בעיניכם, לא מתאים, לא מתאים, לחזור רק לסרטונים של בישול ואפייה, אולי סרטוני ניקיון גם מעניינים אתכם. תרשמו לי בתגובות למטה, תעשו לי לייק. אתם מוזמנים גם לשתף אותי בטיפים משלכם, איך אתם מנקים את המטבח בצורה טובה יותר. אני משתמשת גם בספרי של אקונומיקה ברוב הזמן, כל מיני ריחות, כל פעם משהו אחר. אם עוזר לכם לשים מוזיקה, שימו מוזיקה, תרקדו, תשטפו כלים בכיף. אוף, איזה בסה, כמה כלים יש לי לעשות, כמה בלגן, כמה. זה לא לחשוב על האוף. זה לחשוב, טוב, סבבה, יש לי כמה כלים לעשות, אני אעשה. טיפ מספר 6, תדאגו לנקות טוב את הקריים. אני שוטפת ככה באותה צורה אחד לכמה ימים. אם טיגנתי אני שוטפת מקסימום ביום למחרת, אם לא הספקתי באותו יום. הקריים שלי הם מזכוכית, החומרים שאני משתמשת הם מיועדים לזכוכית. מה שמוביל אותי לטיפ הבא, טיפ מספר 7, תלמדו את הציוד שלכם, איזה חומרים מתאימים לו, איזה חומרים לא מתאימים לו, וככה תדעו
לשמור עליו לאורך זמן. טיפ מספר 8. תמיד תעבדו גם עם מטלית לחה ושתהיה לכם בצד מטלית יבשה, כדי לייבש את הכל כשהכל נקי. טיפ מספר 9. תדאגו לייבש את הכלים ששטפתם ולנגב אותם במגבת, ולא להשאיר אותם ככה עומדים. טיפ 10 והאחרון, תצלמו תמיד את הלפני והאחרי. זה יעשה לכם טוב על הלב, באמת שזה עושה טוב, עושה הרגשה טובה. בכלל זה עושה הרגשה טובה לראות את המטבח או כל מקום שאתם מנקים אחרי, אבל לראות את ההבדל בין הלפני לאחרי, זה בהחלט נותן טפיחה על השכם, וכל הכבוד שהצלחתם. טיפ נוסף, על הדרך הרווחתם אותי, טיפ מספר 11. חשוב לנקות כשמשתמשים בחומרים ולא סתם שוטפים כלים, כשמשתמשים בחומרים כמו אקונומיקה או הג'ל הזה, להשתמש בכפפות. אני צילמתי לכם את הסרטון על הדרך, הכפפות שלי אזלו, אני צריכה ללכת לקנות כפפות. גם ככה הייתי צריכה להחליף את הלק, ולכן זה לא הפריע לי להרוס אותו. תודה לכם חברים שהייתם איתי בסרטון, היה לי מאוד כיף לצלם את הסרטון הזה, מאוד נהניתי, ואם אתם באמת מעוניינים שאני אמשיך לצלם סרטונים גם כאלה, אני אשמח, תרשמו לי בתגובות איזה סרטון תרצו לראות של ניקיון, שאני אראה לכם מה אני עושה, ואני אשמח לצלם. אנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי.